יש פה עבודה מספר אחת שהיא שני דפים שמוחאים כפיים לפי מקצב מאוד מוכר של עידוד של כדורגל ושל ספורט. כשמה שמחזיק אותם זה מיכלי טחינה זהים, הם זהים בגלל הכשרות. ויש את העבודה השנייה של שק אשפה מדבר, שמבקרת אומנות מדברת דרך פח אשפה ומבקרת את העבודה השנייה. ככה שיש עבודה אחת שמתייחסת לעבודה השנייה בצורה ישירה. Right now it's a very, very simple setup where you know, it's working off a very basic signal which can make things do this, it can turn them, it can make very, very simple, do very more complex movements, but it's still in the grand scheme of things ridiculously simple. כוח המניע והעבודה עצמה היא על התקרה, ככה שהאובייקט שזז הוא התוצאה של מה שקורה על התקרה בכלל, ומושך אותו בחוטים. בערך כמו שהצל מאחוריי, הוא גם כן תוצאה. למעשה האובייקטים שמוזזים פה הם סוג של צל או השתקפות או הטלה. זה היטל של מה שקיים על התקרה. תראה, זו עבודה מאוד פשוטה. היא מתקשרת אל דברים שהם אוניברסליים. כמו מקצבים, מקצב שהוא אוניברסלי, שבכל מקום בעולם כולם יזהו אותו. הדף נייר של ה-A4 הוא אוניברסלי. ואז יש באמת את המיכלים של הטחינה שהם זהים, ברמה גם כן שמומזים למצב אוניברסלי, אבל המדבקה מכניסה את הכל לקונטקסט מאוד מאוד מקומי. זה מאתגר אותי, העניין הזה של טחינה. טחינה זה כמו גבס, טחינה זה דבר נורא, נורא פשוט, הוא מדביק דברים. אני פותח פה, מבחינתי עבודה זה התחלה של מחשבה ושל ניסיון להבין דברים דרך עשייה, דרך המראה והסתה של דברים שהם מאוד מאוד קונבנציונליים ויומיומיים שאנחנו חווים ולא חושבים עליהם. חלל הפיזי הוא סוג של חוויה אחרת, כולנו היינו גומרים רק בלשבת מול המחשב ולראות וידאוים של העבודות. אבל החלל הפיזי הוא מפעיל הד, הוא מפעיל את הצעדים שלך שאתה שומע, את התחושות של הגוף שלך שאתה זז בין דברים שזזים ואתה רואה את התנועה מכל מיני מקומות. יש כאן ניסיון להגדיר מה זה המשמעות גם של האומנות דרך מערכת היחסים של העבודות שמדברות אחת עם השנייה. זו תערוכה קונספטואלית, אבל גם, אני מקווה, מבדרת.